היי כולם, מה קורה? אז שוב הגעתם לערוץ של מישל אהרון. מקווה שנהנתם מהסרטונים הקודמים ותודה על 35 צפיות. אולי זה קצת ואולי לפני חודש, כן, אולי זה קצת, אבל אני מודה על כל צפייה וצפייה. היום אנחנו הולכים לעסוק לפי הכותרת סליימים. יש סליימים מהחנות, יש סליימים, כל מיני סליימים. יש סליים ירוק שהוא חמוד. יש סליים כתום מאותו סוג, מאותו M&M, רק בצבע אחר, צבע כתום, M&M כזה. ויש כזה קיווי, בצבע גם ירוק, רק שהוא ממש דביק, עוד לא ניסיתי אותו, כל זה קניתי היום. יש לי עוד מלא דברים להראות לכם, אבל הוא ממש דביק, אז אולי אני קצת לא אסתדר איתו בהתחלה, אבל בסדר. הצופה הראשון בזה, מי שיכנס לי לזה, לאינסטגרם, ויעשה לי כאילו תגובה, לא על כל תמונה, על תמונה אחת, אז התגובה הראשונה, הוא יזכה בהגרלה, והוא יקבל ממני סליים בעצם, שהוא מאוד נעים. אתם פשוט נתכתב, ואני אכתוב לו, והוא יגיד לי איזה סליים הוא רוצה. הם מאוד שונים. הוא הרבה פחות נעים מזה, הוא הרבה יותר רך, כן? זה מהפרי. אני מוכרת את כולם, מי שרוצה. את זה ב5, לא, את זה ב4, את זה ב5, וגם את זה ב5. הם גם ממש נעימים, הם ממש אפילו. גם זה ממש נעים. אז בעצם הם ממש נעימים, ואני הולכת להראות לכם דברים שאפשר לעשות איתם, וסוגים, ואיך אפשר לתקן סליימים. נגיד יש לי סליים שהכנתי, חברה שלי הכינה, והוא לא כזה טוב, ואני הולכת להראות לכם איך אפשר לתקן אותו. אז תראו. כן, כמו שאמרתי, יש לי סליים ממש לא טוב, הוא אולי דביק, אבל אני לא יכולה להעביר לכם את התחושה. אתם רואים כאילו, קבלו, אפילו לאט אני עושה. כאילו הוא ממש, לא טוב. אני לא רוצה להעליב, אפילו היא אמרה שהוא לא הכי טוב בעולם. הוא ממש לא טוב. איכסה. הוא ממש לא טוב. כאילו, תדמיינו, קבלו. אני לא יודעת אם אתם תראו או לא, קבלו. חכו. סעת תימני, נפל לי שנקל, פרה. אחרי זה אני אראה לכם בשיר של הכיתה שלי. אוקיי, מה לדעתכם לפי המראה, כי אתם לא פה איתי, מה נראה יותר טוב? לדעתי אתם הבנתם את ההבדל. אז איך אפשר לתקן אותו? אני לא יודעת, אבל כן יש רעיון. קבלו. דבר ראשון, אתם צריכים לשים חומר שאני אישית משתמשת כמעט לכל הסליימים הלא טובים שלי, שנהרסים לי תוך שבוע. כזה. דבר ראשון, זה קרמלנין. לא רק לסליים הוא טוב בכללי, לידיים, אם אתם קונים לו גוף. הוא בכלל מעולה. כבר נהיה הרבה יותר רך, הרבה יותר טוב, הוא כבר קיבל את הצורה שלו. צעדי כמני, פלסנקר ברר, הלבקה, אהודה.
צעקתי. שם את זה צעקתי. היה ממנו ממש הרבה. אני פשוט משחקת עם זה. אני ממש משחקת עם זה. טוב, או אפילו. תימני. דווקא מושמע כאילו ברד. אוקיי, עכשיו הוא ממש דביק, וזה טוב בגלל שדביקות לסליים או לכל ג'לי אחר זה טוב בגלל שזה מעריך לו את החיים. כאילו את הייבוש. אחרי זה שמים טורטורנט, אני ממליצה על אולי קרלין. ממש אבל הרבה. ואז גם יללים ניגוף. או את הבוסים שלהם, אני שם את המיגוף הנהדרים שלהם. שיכולים גם להיות לתיאורים. כי עכשיו אני לא יכולה להגיד לכם, אבל הוא ממש נעים, ממש. אני לא יכולה לתאר את זה. זה לא לפי המתיחות שלו, זה לפי ממש ממש נעים. אני אראה לכם עוד סליים, שהוא גם מאוד טוב, אבל הוא פחות סליים, הוא לא מהמרכיבים האלה. הוא ממש נעים, הוא לא נמתח והוא סבבה לגמרי, כאילו. הוא טיפה נהרס לי בגלל שהשארתי אותו בטעות בקופסה פתוחה, אז הוא נהיה לי די קשה. כאילו אתם רואים, הוא לא נמתח, אבל הוא ממש נעים. ברור שהסגול עכשיו הרבה יותר נעים מזה, אבל גם הריח. כאילו הסגול כבר נהיה אלוף. הוא ממש טוב, ממש. ממש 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 טוב. יש איזה יש לי עוד, אבל אני פשוט עכשיו הבאתי אותה מחברה אחרת שטיפה הם שחקו עם זה. אז כן, כמו שלמדתם, מכינים סליים הרבה יותר טוב איך שהראיתי לכם. עכשיו, אני חושבת שאולי זה ניקח עכשיו את M&M הכתום שלי בעצם, ואנחנו הולכים לדעתכם לפי המראה. זה הסגול, זה הכתום. לפי לדעתכם הסגול יותר נעים גם לדעתי, אבל זה גם ממש ממש נעים, ממש. זהו, שיא עולם. פלשנקר ברב. צעת תימני. פלשנקר ברד. כן, מישהי מהכיתה המציאה, ואז כאילו זה הפך לשיר כיתה. אוקיי, אז אולי זה היה סרטון קצר, אבל אני לדעתי מאוד נהניתי בו ומאוד שמחתי שאני עשיתי איתכם את זה. אני הולכת לעשות את סליים חלק ב', אני לא יודעת אם זה יהיה בסרטון הבא ישר, אבל אני מאוד מקווה. The core of my world means your core life means I you all my least time off maybe all least I'm in that song I'm in wailing worry show you for least money so we נשאר גרוע. אני גם אף פעם, תמיד כשאני שרה ליד מצלמה, אני אף פעם לא משקיעה בקול שלי. אז סורי אם התחרשתם מהקול המחריד שלי, לא השקעתי בו. עכשיו, גם אני די צרודה בזמן האחרון. כבר בערך שבוע שאני צרודה.
נפל לי שנקל ברד. תימני. סעד מרוקאי. אוכלים את הדייסה של מרוקו. טו-טו-טו. אני אסיים מה זה. אני אעשה את זה. אני יכולה תמיד לעשות. אוסי נשבר לי. אוסי נשבר לי. לא נורא. לא נורא. אנחנו חוזרים לזה. אני רק מראה לכם עכשיו את כל הסליימים שלי. חוץ מהסגול, כי אני הראיתי איך עשיתי לו זמן מסך די ארוך. אז לא נראה לי שמגיע לו שוב. ויש את זה, שזה גם מאוד נעים. הוא לא נמתח. הצערי. עכשיו הוא ממש התקשה, כי לא שמתי אותו בקופסה, כי כאילו, הכנתי אותו רק אתמול, והוא היה ממש נעים בהתחלה, אבל ידעתי שהוא יתקשה לי מתישהו, אז לא שמתי אותו פשוט בקופסה. כאילו, פשוט שמתי שמפו, ומרכך, הרבה, כאילו בכמות שאתם רוצים. זה פה שמתי ממש טיפה. כאילו יצא לי גדול. ופשוט שמתי פודינג, אבקת פודינג, וכל פעם שמתי טיפה קמח, וזה מה שיצא ממש טוב, כאילו. אז זהו להיום, אני מקווה מאוד שנהניתם. אני שמחה שהכרתם את הכל הלא מוזכר שלי. אני מתה עליכם ועל כל הצופים בבית שאתם עכשיו כנראה תראו את הסרטון. אני מופיע לכם על המסך. אז אני באמת ממש מקווה שנהניתם, ואני מתה על כולכם, ותעשו לייק, תירשמו לערוץ, וזהו, ביי. נפל לי שנקל ברד.